תיאון, עכשיו באצבע ילדים, בשביל מי השם ברא את העולם? לי. בשביל עם ישראל. למה השם ברא בשביל עם ישראל את כל העולם הזה? אלמוג. בשביל לקיים תורה ומצוות, מצוין. אנחנו למדנו מה השם ברא. מה השם ברא ביום הראשון באצבע? דני? את האור ואת החושך, נכון. אנחנו למדנו שבהתחלה שהשם ברא את האור, השם ברא מאור מאוד מאוד חזק, אבל הוא ראה שזה אור מדי חזק, שאם הרשעים היו בעולם ולא היו יכולים לחיות עם כזה אור חזק, אז מה השם עשה? למי הוא שמר את זה? לצדיקים לעתיד לבוא. מצוין, הוא שמר את זה לצדיקים לעתיד לבוא. מה ברא השם ביום השני? איתי? את השמיים, ומה עוד? את הים, את המים. מה השם עשה?